יום מספר 2 אני עושה שכיבת תמיכה שאני מקבל אוהדי ברסה. לא קיבלתי אף אוהד, אבל אני אעשה 2 כי זה יום שני. 1, 2. אוקיי, רגע עוד 1 רגע, עצור. הכל. יום מספר 2 אני עושה שכיבת תמיכה שאני מקבל אוהדי ברסה. וזה משמעות שאני עומד לעשות עכשיו 2 שכיבות תמיכה כי זה יום שני. כן, אוקיי. אבל תכתבו בתגובות. כתבו. כן, אתם. מהקייטנת כדורגל אני יודע, יש פה מישהו. קייטנת כדורסל, מהקייטנת פוטבול. אני חושב שאני לא יודע. יש פה אפילו כאלה מהכדורגל מים, נכון? אז אתם צריכים זה. ונראה לי להביא או יד, רואים את זה עכשיו. אולי, מי שהייתי בקייטנת כדורגל ביטחון. מה מי שבבית ספר אוקיי, תראו לך 2 שכיבות תמיכה. בקודם לא יצא טוב, והנה אני יודע שעשיתי עוד 1, פשוט הייתי תרזות עוד פעם. 1, 2, 3. כי בקודם נגעתי עם החזה בזה, אז זה החזיק אותי, אז הייתי 3. טוב, לכתוב בתגובות, לתת לייק, תן עוקב, יאללה ביי. רגע, אם אתה בן, תן עוקב. אם את בת, תני לייק ותגובה.